דברים, יש כמו... רגע, אין שם איזה שביל כזה? זה לא... רואה את זה, זה חמזי. חמזי זו ערבית חזיר, סתם אחד ש... תמח שיש כזה... בואו מפיר, בואו מפיר. סתם איזה... ישראל עכשיו מסביר לו עצמך, בואו, תראי לי, עכשיו שוב... בואו, אני לא משנה, זה כיף. לא מקבל. כיף סבא. צמאו להם את כל הבתים, צמאו להם.